היי כולם, כאן אוהב שרציתם לעשות אתן בערוץ שלי. היום אני הולכת לאמן אתכם משהו באפליקציה טוקאוורז, שאיך אפשר לשנות את השיער של המות שלכם לצבע של השיער של הדמויות שלי עכשיו. אוקיי, אז מה שעצמכם, אני הולכת עכשיו לקחת מישהו אחר, כי כרוצה בתי זה, אז בעצם צובים אפשר לצבוע להם את השיער רק עם קטשופ. כן, אני יודעת, זה נשמע מוזר ועזוי לגמרי, אבל אני אומרת לכם, זה אמיתי. אוקיי, אז תקחו קטשופ מה חנות, או אם יש לכם בבית שהדמות שלכם כבר קטשופ, אז תשתמשו בזה, זה לא ממש משנה. אוקיי? אז פשוט תשימו את זה על הראש שלהם. או, מה קורה פה? סליחה? זה יצא לי פתאום. רק חכו שנייה. איפה הקטשופ עכשיו? אבל שנייה, אני מחפשת את ה... למה הקטשופ נעלם? אוקיי, הקטשופ נעלם. הנה הוא, אוקיי. אוקיי, אז בעצם אפשר לעשות את זה על כל דמות. זה בכל מה שאתם צריכים זה קטשופ, אז בעצם פשוט תיקחו את הקטשופ כמו שזה משתמשים בבקבוקי שיער, כתבי על השיער במספרה. פשוט תשימו את זה לכמה שניות, והשיער שלהם אדום, וזה יכול גם לעבוד על צבע אחר של שיער. נכון קול? לכו תבדקו את זה ועכשיו ותראו אם זה אמיתי.